איציק תורג'מן, מספר 2 במפלגה הכלכלית של פרופסור ירון זליכה, אך הוא לא כלכלן, אלא חתם פרס ישראל לביטחון, אלוף במילואים. שלום, שלום לך. אלוף משנה. אלוף משנה במילואים. פרופסור ירון זליכה והמפלגה שלו יודעים לעשות את השינוי. ואנחנו חושבים שאנחנו צריכים עם זה לצאת קדימה. לנסות לשכנע את הציבור שייתן לנו את קולו. כל שינתן לנו זה קול לשינוי. ואנחנו מאמינים שאם נתנו לנו מספיק קולות ונעבור את אחוז החסימה, נביא את השינוי. המפלגות הקיימות, לצערי, כמעט או לא, אפשר להגיד כל המפלגות, הרימו ידיים. חלק מהם אשמות במצב שנקלענו אליו, וחלק הרימו ידיים. הם מקבלים את זה כסגירת שמיים. ואנחנו מסתכלים ואומרים, למה זה לא השתנה? יש ממשלה חדשה בשנה וחצי האחרונות, למה הם לא שינו? הגענו למסקנה שהבעיה היא אינהרנטית. המפלגות הקיימות כלואות, משועבדות לאלי ההון ולבעלי הממון. הם אלה שעזרו להם להקים את המפלגה, ואלה הם שתומכים בהם. הם צריכים גם לרצות אותם. והם לא יעשו שום דבר שיפגע בהם, ולכן אין שינויים לא בנושא הדיור ולא בנושא יוקר המחיה. תראי, 35% יותר יקר מאשר בנות המערב, זה אומר שאזרחי המדינה מוציאים מדי שנה כ-150 מיליארד שקל, לא על קניית המוצרים, אלא על העודף מחיר. אבל אני חושבת שבסוף הישראלים מסכימים איתך על הדבר הזה. זאת אומרת, הם מסכימים איתך שהם משלמים מאוד יקר פה בישראל, שהם לא מצליחים, שהילדים שלהם לא מצליחים לקנות דירה, שהם חוזרים לגור אצלהם בבית. הכל הוא מאוד נכון, ועדיין יש משהו שלא מצליחים לפצח אותו, שהמפלגה הכלכלית לא מצליחה לפצח אותו בלהגיע לחברה הישראלית. זאת אומרת, לכלל החברה הישראלית שגם ככה מפולגת, אני לא צריכה להגיד לכם. שאלה אם עשיתם עוד פעם, אתם תרוצו עד הסוף, עד הרגע האחרון. תראי, אנחנו נרוץ עד הסוף. אני חושב שהתמונה כרגע היא לא התמונה המלאה. יהיו התפתחויות, יקרו דברים בהמשך. קשה לי להאמין שהאזרחים שסובלים מהמצב הכלכלי, מהקושי של הצעירים שלהם לרכוש דירה, להתפרנס ולחיות פה בכבוד, שכדי לראות את הנכדים שלהם, הם צריכים לקנות כרטיסים לטוס סביב כדור הארץ, לא יסתכלו על הצד הכלכלי ועל הבעיה הכלכלית ומי יכול לפתור אותה. ואנחנו חושבים שאנחנו יכולים לפתור אותה, ואנחנו מאמינים שככל שנתקרב לרגע הבחירות, יותר ויותר יצביעו לנו. יש פה בעיה שאנחנו, בגלל שאנחנו יוצאים כנגד אנשים בעלי המון כוח, אנחנו ממודרים כמעט מכל אמצעי התקשורת. קשה לנו להעביר את המסר ואת האינפורמציה שאנחנו רוצים להעביר. ולכן המלאכה שלנו הרבה יותר קשה. אבל אנחנו מצד שני מאוד מאמינים בדרך, ונעשה את הכל כדי להצליח וכדי להביא את השינוי. אנחנו חייבים את זה לילדים שלנו, לנכדים שלנו, לדורות הבאים. אנחנו מפלגה כלכלית, והמצע הכלכלי שלנו מאוד ידוע ומוצק. אבל אנחנו מפלגה שיש בה רבדים נוספים. אני אישית התעסקתי בחינוך, פריפריה, מצוינות, ואנחנו חושבים שמה שנעשה היום בפריפריה, צריך לשנות אותו מן היסוד. הפריפריה היא לא בעיה, הפריפריה היא הזדמנות. זה המאגר האנושי הטוב ביותר שיש היום במדינת ישראל, שאפשר להצמיח אותו כדי לייצר למנוע הצמיחה של המשק הישראלי, הייטק, כוח אדם איכותי, גם לקדם אותם וגם לקדם את ההייטק הישראלי, להפסיק להוציא פרויקטים ועבודות למזרח אירופה, להודו, ולייצר אותם פה בארץ. אז המצע שלנו והאנשים שמרכיבים את המפלגה נכונים לעשות שינויים במגוון תחומים, ויש לנו את הידע, ניסיון והיכולות לעשות את זה. כן, נתחיל בזה שתכלס במדינה כזאת קטנה לא אמורה להיות פריפריה, אבל אני באה מפריפריה, אז אני חותמת על כל מילה לפחות שאמרת בעניין הפריפריה.